החטופים, שבת, 7 באוקטובר, 6:50 בבוקר. במשך 7 שעות לחמו חיילי גדוד 51 של גולני בקרב גבורה נגד מחבלי החמאס שהפתיעו אותם וחדרו למוצב. אנחנו נפגשים במספר מאוד גדול של מחבלים, בערך 50 שמגיעים מכמה כיוונים, ושמחתי הצלחנו להרוג לא מעט, והבנו שהאירוע הרבה יותר גדול ממה שהיינו בטוחים שאנחנו יוצאים לקראת התקלות רגילה. זהו, בזמן הזה אני מקבל דיווח בקשר שהבסיס פה פושטים אליו, ואני נכנס לי פה בידיעה שאני נכנס לקרב. אחת הסמבציות במוצב תיארה כך את הלחימה: אני מבינה שכל הגדר מפורקת, רואה אלפי מחבלים מתקדמים לשטח הארץ, המצלמות נופלות, הם חודרים פנימה, אני שומעת שמות של חברים שלי שנרצחו, משם אני כבר לא מצליחה להחזיק את הדמעות. החמל נופל, חושך מצרים. אחרי הרעשה ארטילרית ואחרי שמחבלים חוצים, לשמחתי השתי חיילים שלנו שהיו בש"ג שמשימתם הייתה להגן על המוצב, הצליחו להרוג פה כמה מחבלים מאחורינו, אבל לצערי המחבלים הגיעו בכמויות מאוד גדולות של לפחות 30-20. בזמן הזה הם יורים מקלעים וטילים, שהלוחמים פה בעצם נהרגים, אבל מה שהלוחמים בהלם מבחינתי, תור סמג"ד, אפשרו את הכמה דקות האלה של ירי, של דילי קטן, שאני יכול להגיע לפה עם החפ"ק, למרות שיורים עליי, לעצור ולהתחיל להדוף אותם החוצה. בעיניי הקרב פה היה הירואי, משמעותי. הלחימה נמשכת והסמג"ד עמיחי יארס מנהל את הקרב, מפקד על הלוחמים, כשבראשו דבר אחד נוסף: אשתו וביתו שהגיעו לחג לבסיס נמצאות עכשיו בקו האש. חוויה סוריאליסטית. אתה בהתחלה שומע גשם סגול ושומע טילים, אתה אומר לה, תקשיבי, הכל בסדר, תישארי פה במקלט, בלי שום חשש, בהבנה שזה שגרה, שרצועת עזה חוטפת את זה. שזה מחשבה, אבל מצד אחד להגן על הבסיס, על הלוחמים, מצד שני גם להגן על אשתך והבת שלך. הסיבה היחידה שזה בעצם לא עבר לי בראש, כי זה משותף. לא ראיתי את המשימה של להגן על הבת שלי ועל אשתי כמשהו נפרד. ראיתי את המשימה להגן על הלוחמים, על התצפיתניות ועל כל האנשים. והפעם היחידה שנפל לי הסימון שהם באמת פה, ואני לא רק נלחם מול מחבלים בחוץ, זה שנכנסתי רגע לחמה לעשות סדר ולוודא מה קורה, ואני שומע תינוקת צורחת ובוכה, ואז אני מסתכל ורואה את הבת שלי שהיא בת 1 שנה וחודשיים. נתתי חיוך לאשתי, אמרתי לה, תקשיבי, תהי פה חזקה, יש פה מספיק לוחמים ששומרים עלייך, אני צריך לצאת החוצה כרגע לטפל בזה. תתחבאי פה מאחורי איזה פינה, סומך עלייך, והיא הסתכלה עליי עם חיוך ואמרה לי, הכל בסדר, אני בסדר. ובעצם היא הרגיעה אותי מאוד. אני, מבחינתי זה היה רגע אחד של מחשבה, וזהו, ואז הולכים להתעסק בעיקר. תוך כדי הלחימה עמיחי מקבל כדור ברגל ונפצע. שמענו ירי מהכיוון הזה של הבסיס, יצאנו להסתערות, שם אני חטפתי כדור ברגל. הכדור נכנס, יצא, הבנתי שזה לא פגע בעורק. חוסם עורקים, קצת זה, וממשיכים להילחם, אין אופציה אחרת. במקביל לקרב הקשה על המוצב, כשהגדוד כבר איבד כמה מלוחמיו, מתפתחת חזית לחימה נוספת כשהמחבלים חודרים לתוך הקיבוץ. הבנו שהאירוע בתוך הקיבוץ הוא מורכב יותר, והמעבר ללחימה סטרילית ולחימה אגרסיבית, נמרים טנקים לתוך, ניסה מפה, ולחימה בשתי מוקדים, לחימה בתוך המוצב, כי המחבלים ראו את המוצב כיעד אסטרטגי, ולחימה בתוך הקיבוץ, שזה בעצם מושא ההגנה. זה משימתנו, אין לנו משימה אחרת חוץ מלהגן על היישובים. יחידת הלוחמים הקטנה במרוץ נגד השעון לעצור את הזוועות שחמאס מחולל בבתי התושבים, כמו ג'ינה בת ה-90 שנגררה בכוח מהממד שבו הסתתרה, ופשוט הוצאה להורג בסלון ביתה על ידי מחבל. יש פה אישה מבוגרת שנהרגה והתחבאה בשירותים. אישה מבוגרת מאוד. לא יודע. נעבור על זה, נעבור נושא. בזמן שחברי הקיבוץ מסתגרים בממדים, בחוץ מתנהל קרב יריעות פנים מול פנים. הפחד שלי באותו זמן היה שהמחבל פשוט ייקח רימון וידפוק את כל הלוחמים. אז באתי אליו ככה, הגעתי לפה, נכנסתי, ואיך שאני נכנס כאן,
פתאום אני מקבל פה צרור ככה לתוך הקיר, שהכל פוגע בקיר. לקחתי אחורה, פשוט נכנסתי עם הנשק, רק עם הנשק, פשוט הורדתי אותו. באזור ה-20 לוחמים, בגבורה רבה למול האויב, מנהלים אש יחד עם טנק. הגדרתי להם בזריזות לרוץ ליישוב, להגן על התושבים במהרה. נכנסנו ופה ממש התנהל קרב. ובבת אחת התנהלה אש רבה, מלא RPG, אמל"ח רב. בלמנו עשרות אם לא מאות מחבלים. בסדר, היינו מעטים מול רבים. כל אלה כדורים שלנו הלוחמים ושל התקלות. פה נהרג לוחם. מצליח תוך כדי לחימה לדעת את המחשבה שהחברים נהרגו? אין רגשות. בשלב הזה אין רגשות. גם לא אמרתי למפקדים וללוחמים מי נהרג, מתי, איך. פה נפלו לי 4 פצועים, ממש פה, ואני מחליט לא לפנות את הפצועים, כי אני מבין שאם אני מפנה אותם, יכול להיות שגם יהרגו אותם בדרך לאוגדה, בדרך לפיקוד. אני לא יודע לאן המחבלים הגיעו. בקרב הזה נהרגו 8 לוחמים ו8 אזרחים. תושייתם והגבורה של לוחמי גדוד 51 של גולני הצליחה להציל רבים מחברי הקיבוץ ומנע אסון כבד יותר. אנחנו פה להגן עליכם. אנחנו פה לפנים. אנחנו אוהבים אתכם. כל דבר שצריך אנחנו נעשה, כל דבר שידרש אנחנו נבצע. בסכין בין השיניים, וככה רק גדוד 51 יודע, והוא עד הניצחון. מאז אותה שבת שחורה, הקיבוץ פונה ונותר שומם לחלוטין. שכנסו. שכבו. שכנסו. תראה איך הם שומרים עליי, אתה מצלם? מי שמסתובב בין גני הילדים והמדשאות הירוקות הם הלוחמים בשטח, שמבטיחים שעוטף עזה עוד ישוב לפרוח. הוא ישתקם, הוא יהיה יותר יפה, הוא יהיה יותר חזק, העוטף יהיה יותר חזק, אנשים יבואו. אם צריך שאני אבנה פה את הבית שלי, אני אבנה פה את הבית שלי.